שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לפרק לגורמים את אחד ממושגי היסוד החשובים ביותר בעולם הבינה המלאכותית, מושג שעומד בבסיס כל מה שקורה שם, הטוקן. אנחנו רואים את היכולות המדהימות האלה מסביבנו כל יום. אבל לפני שמודל AI יכול לכתוב לנו מייל, ליצור תמונה מתיאור, או לענות על שאלה מורכבת, הוא חייב קודם כל לעשות משהו בסיסי הרבה יותר. לתרגם את העולם האנושי שלנו, את השפה שלנו, לעולם שהוא יכול להבין ולעבד. אז זה מה שנעשה. נתחיל בלהבין מה האתגר המרכזי שעומד בפני המודלים. אחר כך נגדיר בצורה ברורה מה זה בכלל טוקן. נראה איך התהליך הזה, שנקרא טוקניזציה, עובד מאחורי הקלעים. נבחן איך טוקנים באים לידי ביטוי בפועל, ולבסוף נבין למה הם בעצם המטבע שבאמצעותו סוחרים באינטליגנציה. יאללה, בואו נתחיל. החלק הראשון עוסק במהות הבעיה. איך בינה מלאכותית בכלל מתחילה לגשר על הפער בין העולם שלנו לעולם החישובי שלה. תחשבו על זה רגע. השפה שלנו, העברית למשל, היא דבר חי ונושם. היא מלאה בניואנסים, ברגש, בהקשרים תרבותיים. מחשב לעומת זאת מבין רק דבר אחד, מספרים, 0 ו-1. אז האתגר המרכזי הוא בעצם אתגר של תרגום. איך לוקחים משהו כל כך עשיר ומורכב כמו שפה, והופכים אותו לסדרה של מספרים שהמכונה יכולה לאבד? וכאן בדיוק נכנס לתמונה מושג היסוד שבונה את הגשר הזה בין שני העולמות. המושג הזה הוא, כמובן, הטוקן. אז מה זה טוקן? בהגדרה הכי פשוטה, זוהי אבן הבניין הבסיסית ביותר של המידע עבור מודל AI. אפשר לדמיין את הטוקנים כמו אטומים. כמו שכל חומר בעולם מורכב מאטומים, כל פיסת מידע שה-AI מאבד, בין אם זה טקסט, קוד או תמונה, מפורקת קודם כל ליחידות קטנטנות שנקראות טוקנים. עכשיו, יש כמה דרכים לחתוך את הטקסט לטוקנים. הדרך הפשוטה היא להגיד שכל מילה היא טוקן. אבל מה קורה עם מילים חדשות שהמודל לא פגש? כאן נכנסת לתמונה השיטה החכמה יותר, של תת מילים. היא מפרקת מילים לחלקים בעלי משמעות, כמו אומלל וסיומת הרבים ורעות. זה מאפשר למודל גמישות עצומה להתמודד גם עם מילים נדירות ומילים שהוא לא ראה אף פעם בזמן האימון. אוקיי, אז הבנו מה זה טוקן. עכשיו בואו נראה איך התהליך הזה של ההפכת מילים לטוקנים, תהליך שנקרא טוקניזציה, קורה בפועל. הנה דוגמה קלאסית. המודל מקבל את המילה בדידות. בשלב הראשון הוא מפרק אותה לשני חלקים, שני טוקנים, בדיד והסיומת אות. ואז, וזה השלב הקריטי, כל אחד מהטוקנים האלה מקבל מספר ייחודי מתוך מילון ענק. ברגע זה, המילה האנושית בדידות הפכה לשני מספרים, 412 ו-899. עכשיו, המחשב יכול להתחיל לעבוד. אבל שימו לב, זה לא סתם מילון טיפש. התהליך הזה הוא הרבה יותר מתוחכם. המודל לומד מתוך כמויות אדירות של טקסטים להבין הקשר. הוא יודע שהמילה קרה במשפט, התאונה קרה אתמול, היא לא אותה מילה כמו הרוח קרה מאוד. ולכן הוא יקצה להן מזהים מספרים שונים, טוקנים שונים, כי המשמעות שלהן שונה לחלוטין. טוב, אז יש לנו טוקנים שהם בעצם מספרים. איך הרצף הזה של מספרים הופך ליכולות המרשימות שאנחנו מכירים, כמו לכתוב שיר או לסכם מאמר. כאן אנחנו רואים איך הטוקנים הם לב ליבו של המודל, גם בשלב הלמידה וגם בשלב הפעולה. בשלב האימון, כל מה שהמודל עושה זה לנסות לנחש את הטוקן הבא ברצף. הוא רואה מיליארדי משפטים, וכל פעם מנסה להשלים את המילה הבאה, ומתקן את עצמו. כך הוא לומד את הקשרים הסטטיסטיים בין מילים. אחר כך, בשלב הפעולה, כשאנחנו שואלים אותו שאלה, הוא משתמש בידע הזה כדי לייצר רצף חדש של טוקנים, שבתרגום חזרה לשפה שלנו הוא התשובה. מושג חשוב נוסף הוא חלון ההקשר. חשבו עליו כמו על זיכרון העבודה של המודל. זה בעצם כמה טוקנים הוא יכול לראות או לזכור בבת אחת. מודל עם חלון הקשר קטן יכול לזכור רק את הפסקה האחרונה, בעוד שמודל עם חלון ענק של מיליון טוקנים יכול לקרוא ספר שלם ולדבר עליו. הגודל של החלון הזה קובע באופן ישיר את מורכבות המשימות שהמודל יכול לבצע. וזה מביא אותנו לחלק האחרון והחשוב ביותר, שמחבר את כל הנקודות. כאן נבין איך כל הפרטים הטכניים האלה הופכים להיות פשוטו כמשמעו המטבע של התעשייה החדשה הזאת. הציטוט הזה של NVIDIA פשוט מסכם את זה בצורה מושלמת. טוקנים הם לא סתם יחידה טכנית, הם חומר הגלם, ומרכזי הנתונים הענקיים, מפעלי הבינה המלאכותית של היום, לוקחים את חומר הגלם הזה והופכים אותו למוצר המבוקש ביותר בעולם, אינטליגנציה. וכמו בכל מהפכה תעשייתית, המפתח הוא ייעול הייצור. העובדה שהצלחנו בזכות שילוב של חומרה ותוכנה להוריד את עלות העיבוד של כל טוקן בודד פי 20, היא מה שהפכה את כל הסיפור הזה מניסוי אקדמי לתעשייה שמגלגלת מיליארדים.
אז בסופו של דבר, הכל נמדד בטוקנים. התמחור של שירותי AI לפי כמות הטוקנים ששלחנו וכמות הטוקנים שקיבלנו. מהירות התגובה, כלומר כמה מהר המודל מתחיל לדבר, זה הזמן לטוקן הראשון. אפילו חוויית המשתמש, קצב הופעת המילים על המסך, נמדד בהשהיה בין טוקנים. כל הכלכלה וחוויית המשתמש של עולם ה-AI סובבת סביב היחידה הבסיסית הזאת. לכן, להבין מה זה טוקן זה לא רק עניין טכני, זה להבין את המנוע הכלכלי והטכנולוגי של העידן שלנו. כי בסופו של יום, היעילות שבה אנחנו מצליחים לאבד את אבני הבניין הפשוטות והקטנות האלה, היא זו שתקבע את העוצמה, המורכבות והגבולות של האינטליגנציה שניצור מחר.